אז אחי נצרת בירוק היום מול בני יהודה. אחי נצרת, אני מזכיר לכם, 10 משחקים ברציפות לא מנצחת. מקום אחרון, הקבוצה של ג'ון גרגורי, הוא בעצמו כבר 4 משחקים כמאמן ראשי. בני יהודה בשבוע שעבר, אנחנו זוכרים, הפסידה לאשדוד בבית. זה מתחיל עם אחי נצרת שמגיעה להזדמנות טובה, אבל לואב קיאל בועט טוב. קדוש, המחליף של האנוגבה, עושה עבודה טובה בשער של בני יהודה, כמו שתראו גם בכלל במחצית הראשונה. קדוש הוא היה הסיכון של המשחק הזה, יכולת מצוינת של השוער הזה, שבשנה שעברה שחק בליגה הרביעית באנגליה, למי ששכח. לחץ של אחי נצרת וגם כדור שנכנס לרשת, אבל השופט זיו אדלר אומר עבירה על השוער, והשער הזה נפסל. אין גול של טוקורה. צודק השופט. אני גם נוטה להסכים איתו. דקה 32, סוף סוף גם בני יהודה נכנסת לעניינים, עם אלירן עטר שגם מבקיע 1-0. יופי של גול של עטר, שער שישי שלו העונה. הוא לא צריך הרבה, הוא פשוט בונה לעצמו את המצב הזה לבד ובועט נהדר, השוער עודף פנימה. 1-0 לבני יהודה, אבל אחי נצרת ממשיכה להפעיל את הלחץ משלה. קדוש במקום, גם בהזדמנות הזו, פעם שלישית שהוא כבר מציל את גיא לוזון משוויון. דקה 40, שוב אחי נצרת בהתקפה, אבל גם הפעם קדוש חוסם, גם הפעם קיאל הוא המחמיץ. בתוספת הזמן של המחצית הראשונה, עוד כדור של קיאל נעדף על ידי קדוש, והמחצית מסתיימת ב-1-0 לבני יהודה. גרגורי לא אוהב את פסילת השער ואומר לשופט מה הוא חושב. מחצית שנייה, אלירן עטר עם מסירה נהדרת לעומרי אפק, שממצב כזה צריך להפקיע. זה עוד לא המילה האחרונה של אפק, תראו החמצה יותר גדולה שלו בהמשך. דקה 70, תומר חמד שלפני שנה עוד היה בבני יהודה, מגיע להזדמנות מצוינת, אבל הכדור שלו הולך החוצה. דקה 77, אחת ההזדמנויות הבודדות של בני יהודה במשחק. עטר מחכה שהעזרה תגיע, עובר אחד, והנה גלוון מצטרף ומבקיע 2-0 לבני יהודה. שער עשירי העונה לפדרו גלוון, 3 מתוך 10 לרשת של אחי נצרת העונה. אלירן עטר עם שער ובישול. בני יהודה בשלב הזה הייתה בטוחה שהיא חוזרת עם 3 נקודות. תראו את ההחמצה הזאת של עומרי אפק בדקה 84, לא קורה 1, אלא 2. 6 נקודות בסטנגה, לא? 2-0, נשארו עוד 4 דקות לסיום. אחי נצרת לא מרימה ידיים, היא ממשיכה להפעיל לחץ. תומר חמד מקבל כדור גדול מאסמאעיל עמר ונוגח החוצה. עוד בעיטה מרחוק, טוקורה לא מגיע אל הריבאונד. קדוש מצליח בינתיים לעשות את זה. דקה 90, עוד קרן לאחי נצרת. ההגנה של בני יהודה לא כל כך מצליחה להסתדר עם ההגבהה הזו, והנה השער המצמק של תומר חמד, 2-1 בדקה ה-91. השופט הוסיף 4 דקות, אנחנו מיד נגיע לדקה ה-94. ג'ון גרגורי כבר נפרד מהשוטר, הוא היה בטוח שזה מסתיים ב-2-1. כדור חופשי אחרון, והנה הבעיטה הנהדרת של אסמאעיל עמר, 2-2, שער גדול, שמחה מטורפת בעילות. אפילו המשחק לא חודש אחרי הגול הזה, השופט סיים את המשחק. חגיגה גדולה בעילות, זה טקו, תסכימו איתי שהוא כמו ניצחון. מגניב. מגניב ביותר לאנשים בירוק, הרבה פחות מגניב לאנשים בכתום.